טוב, חברים, חברות, יש הרבה דברים שמפריעים לנו משך החיים בלימוד תורה. יש דברים שמפריעים, שמציקים לנו, שאנחנו לא יודעים את התשובה להם. סוחבים את הבעיות האלו שנים על שנים. לפעמים מוצאים פתרון, מענה, ולפעמים חיים עם שאלות בלי תשובות. לפעמים זה דבר פרט, ולפעמים זה דבר גדול. אני רוצה לשתף אתכם היום בכמה מחשבות שיש לי, הבעיה די גדולה שמפריע לי, ואני מניח לפי גודל הציבור שיש כאן, מפריעים לרבה מן אנשים כאן, כשאני פותח את ספר בראשית. תראה, מצד אחד, אנחנו פותחים את התפילות, תפילת עמידה, שלושה פעמים ביום, אלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. שלושת האבות הם הסמלים הגדולים שלנו. מבקשים וזוכר חסדי אבות. בתפילות ראש השנה ויום כיפור, פעם אחר פעם זוכרים לזכור חסדי אבות, זכות אבות שיהיה לנו. מצד שני, פותחים את החומש, רואים את המשפחות של האבות, תחרות וקנאה ומרמה ושנאה, שמגיע כמעט לרצח, אך. איך זה משתלב ביחד? עכשיו, אני היום מדבר ברמה של פשט, יכול להיות שאלו יראו בזה דרש גם כן קצת. אני בטוח שיש רמות אחרות, סוד ודרכים אחרות להסביר את הנושא, אבל אני לא מאמין שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה וסיפר לנו סיפורים כאלו, מתאר דברים כאלו, בלי שיש איזשהו הסבר ברמה של הפשט, מה קורה כאן. אני רוצה לבסס את הדברים שלי היום על מדרש במסכת עבודה זרה, שקראתי את זה, זה פתאום הדליק אצלי נורה ירוקה, פתח לי איזה אשנב. הגמרא בעבודה זרה, דף ה' עמוד ב' למטה, אומר ככה: אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי, לא דוד ראוי לאותו מעשה. דוד לא היה ראוי למעשה, דהיינו החטא עם בת שבע. ולא ישראל ראויין לאותו מעשה, הכוונה לעגל. שני חטאים גדולים. אלא למה עשו? למה זה קרה? לומר לך שאם חטא יחיד, אומרים לו, קלח אצל יחיד, תמחתו ציבור, אומרים לו, נחו אצל ציבור. כמו שרש"י מסביר, לא מלך, גזירת מלך היה, שיהיו אירועים האלו, ליתן פתחון פה לשווים. דיינו, זה מאוד נועז. הוא אומר שיש סיפורים בתורה, שלא ראוי לאנשים האלו לעשות, אבל זה היה חיוני שהם יעשו בגלל הדורות הבאים. במקרה של דוד ועם ישראל ועגל, זה להראות שאפשר לחזור בתשובה. אני רוצה להציע היום שסיפור אבות, אני רוצה לנסה להתמודד עם השאלה הזאת, לכל הפחות, בא לעזור לנו להתמודד עם נושא מאוד מאוד חשוב, וזה נושא החשוב ביותר בחיים שלנו, ולפעמים הטעון ביותר, וזה המשפחה. המשפחה איננה חי במצב סטרילי. תמיד המשפחה
מומתת עם מציאות, כל מיני מציאות, גורל, גורל שאתה לא שולט עליו. במשפטה, בעצם, אתה חשוף כל הזמן לאתגרים. ולפעמים מתמודדים ומתקשים להתמודד. ולא תמיד יש התוצאות שאנחנו רוצים. אבל אני חושב שהאבות נותנים לנו איזשהו הדרכה בהתמודדות הזאת. באופן ספציפי, אני רוצה לדבר על שני עניינים גורליים. גורליים במובן הזה שלא תלוי באנשים, לא באבות, שנגזר מלמעלה, גזירה מלמעלה, שבעצם נכנסו לחיים של משפחת האבות, שהם יהיו צריכים להתמודד עם זה. נושא אחד זה הבחירה. תמיד יש כמה ילדים. באיזושהי סיבה, התורה דורשת לבחור לפעמים אחד מהם. ואם לסבך את המצב יותר, בדרך כלל לא הטבעי, לא הבחור. מי הסיפור קין והבל, אתה עובר דרך כל ספר בראשית, תמצא פעם אחרי פעם, זה לא הבחור שנבחר. דבר שמכניס מתח עצום בתוך משפחה. הנושא השני הוא עקרות. עקרות לפעמים מביאה לכל מיני תוצאות שאין לך שליטה עליהן. ואני רוצה קצת לעבור על סיפור האבות, ומזווית ראייה זו נסה לבדוק את ההשלכות בתוך המשפחות. כדי לעשות את זה, אנחנו נעבור כמעט על כל סיפור האבות בפסוקים, לא נקרא את הכל כמובן, אבל צריך להיות איזו ראייה מרחבית כאן. בסוף, מי שרוצה לעקוב יכול לעקוב, בסוף פרק י' בבראשית. ואלה תודות תרח, תרח הוליד את אברהם, את נחור ואת ארן, וארן הוליד את לוט. מדברים כאלה על הלידות, הוליד, הוליד. בים את ארן הפרי תרח אביב, בארץ מולדתו, מולדת שוב המילה בארץ כנען. ויקח אברהם ונחור להם נשים, שם אשת אברהם שרי, ושם אשת נחור מלכה, בת ארן אבי מלכה ויסקה. פסוק למד. ותהי שרי עקרה אין לה ולד. מה מדגישה את זה? עקרה? לא, אני מבין מה זה. אין לה ולד. התורה מדגישה, בעצם מכינה אותנו לקראת, זה יהפוך להיות נושא מאוד מאוד משמעותי. ואז בפרק י"ב אברהם מקבל את הקריאה, אמר השם על אברהם, לך לך מארצך ומולדתך, מבית אביך על ארץ אשר אראך, ואעשך לגוי גדול. נו, ההבטחה לאברהם הוא שיהיה לו גוי גדול. עכשיו, גוי גדול יכול להיות שני דברים, הוא יכול להיות מנהיג של גוי, לא שלו, או יכול להיות גם כן גוי, ועשך זה יבוא ממך. אם כאן זה עדיין פתוח, כמה פסוקים אחרי זה, בפסוק, בפסוק זיין, כשהוא באלון ממרי, וירא השם לאברהם, ויאמר, לזרעך אתן את הארץ הזאת, ויבן שמזבח להשם נקרא אליו. אז ברור עכשיו שאברהם מקבל צו מאלוקים, להקים גוי גדול, צריך לבוא מזרעו, אבל זה עדיין מנקה לנו בראש, שרי עקרה אין לו ולד. לא ברור לנו איך זה יקרה. ההבטחה לזרע מקבל תמיכה פעם אחרי פעם. בפרק תדבב, בברית בין הבתרים, אברהם עצמו מתלונן על זה. הוא אומר בפסוק ב' בתדבב, ויאמר אברהם, השם אלוקים, מה תיתן לי? ואנוכי הולך ערירי, ובין משק ביתי ודמשק אליעזר, אפשר אמרת, ואשכה לגוי גדול, זה אחרים, זה לא מזרים.
ויאמר אברהם, אברהם מדגיש, היי לי לא נתת זרע, והנה בן ביתי יורש אותי. והנה דבר השם אליו לאמור, לא יירשך זה, כי אם אשר יצא ממעיך, הוא יירשוך. דגש יותר חזק, לא רק זרע, אשר יצא ממעיך. שוב, אנחנו קוראים, לא בטוח, שרה יקרה, מה עושים? לא יודע. אז בפרק ת"ז, הפרק מתחילה ומעלה את הבעיה על פני השטח. מזרע אהרון צריך לבוא העם, פסוק א' בט"ז, ושרי אשת אברהם לא ילדה לו. אין זרע. אבל יש לו רעיון, ולא שפחה מצרית ושמה הגר, ותאמר שרי אל אברהם, הננה, הצרני השם מלדת, בוא נל שפחתי, אולי ייבנה ממנה. אפשר הכוונה, מה? שיש לך זרע, זה שתיבנה דרך הגר, יבוא ממנה. אפשר זה הפתרון. נו, אברהם מקבל את הרעיון הזה, תשמע, אשתו הציעה את זה לבד, אז הוא מתחתן איתה, כן? פסוק ד' ויבוא אל הגר, ותר ותרא כי הרתה, ותגל גברתה בעיניה. ההכרות כאן מביאה למתח הראשון, מתח בין שרה והגר. בתחילה שרה אמרה, אולי ייבנה ממנה, אבל מה קורה ברגע שהרגה נכנסת להיריון? היא עצמאית. היא בועטת בזה, ותקל גבירתה בעיניה. אחר כך היא הולדת בן, ותלד הגה לאברהם בן, ויקרא אברהם שם בנו אשר ילדה הגר ישמעאל. טוב, החלום מתגשם. ואז בפרק י"ז, אלוקים שוב מופיע לפני אברהם, ושם הוקם מלו, שוב את הברית, כאן יש הברית מילה, לא ברית בין הבתרים, כאן יש ברית המילה, ובפסק ו' והפריתי אותך במאוד מאוד, ונתתיך לגויים ומלאכים ממך יצאו. תשמע, זה יהיה דבר גדול. וקימותי את בריתי בינך ובין נך, מיני ובינך ובין זרעך אחריך לדורותם לברית עולם. כל פעם אתם רואים, זה מעמיק, נכון? לזרעך, לעולם, זה עובר מדור לדור, ברית עולם. בסדר, הכל נראה טוב. ואז פסוק, עכשיו, ברור שאברהם חושב מה? זה דרך ישמעאל, יש לו בן, יופי. ואז פתאום השם אומר, ויאמר אלוקים אברהם, שרי אשתך, תראה איזה פסוק מתחיל. שרי אשתך, רק, יש לך אישה שרי. לא תקרא את שמה שרי, כי אם שרה שמה, ובירכתי אותה, וגם נתתי ממנה לך בן. גם. אז יש לך, וואו, יהיה לי שני בנים. יש לי ישמעאל, ועכשיו יהיה לי עוד אחד. ואברהם, התגובה שלו הוא מרתק. י"ח, ויאמר אברהם אל אלוקים, לו ישמעאל יחיה בפניך. הוא רוצה שישמעאל יהיה. הוא כבר חש שזה לא, שמה שיהיה לשרי בא במקום ישמעאל. אם אתם רואים על הדפים שלכם, הבאתי כמה מדרשים שלימדתי לפני כמה שנים כאן, לכן אני לא אעריך בזה. אבל מעניין המדרש שהבין את התשובה, לו ישמעאל יחיה בבניך. במקור מספר אחד, השכל טוב מביא איזו דוגמה, לא מעניין אותי כל הדוגמה, אבל תראה מה שהוא אומר במילים האחרונות. הלוואי הראשונה לא תמנע ממני. אברהם כבר חושש, רק רגע. אתה נותן לי מישהו משרי, מאמם ישמעאל, הלוואי ראשונה תחיה. אל תשכח, ישמעאל עכשיו זה בן 13 שנה. כבר נוצר יחס בין אברהם לישמעאל.
הרמב"ן, כשהוא מביא את זה, באמצע, מה הוא אומר? ואמר אברהם, אם ישמעאל יחיה לפניך, ארצה בברכה הזאת אשר ברכתני בזרע שרה. רק אם ישמעאל ימשך. כי הבטיחו מתחילה אשר יצא ממאיך הוא יירשך. והנה היורש אותו יחיד. הזרע אשר יצא, לא אלו אשר יצאו, אשר יצא. זה אומר, אברהם כבר חש רק אחד הוא יכול להיות נבחר. והיה חושב שהוא ישמעאל, אברהם חשב כל זמן שזה ישמעאל. ואתה כאשר נאמר לו, כי משרה יוליד, והבין כי הוא היורש, פחד פן ימות ישמעאל. הוא חשש, אם יהיה יחיד, אפשר ישמעאל ימות, והחדש הזה יבוא במקומו. המדרש הגדה שיביא מבובר בסוף אומר משהו, גם הרד"ק אומר את אותו דבר. לו ישמעאל יחיה לפניך, אמר אברהם, איני רוצה שיתקיים אלא בישמעאל. זה מרתק. כשבוך הוא אומר לי, יצא משרה. אבל הוא מכיר את ישמעאל, הוא בן 13, הוא מגדל אותו, הוא מכין אותו להיות היורש שלו. אני לא רוצה משהו אחר. כך הוא אומר, האור חיים, סליחה, למטה, מדגיש משהו מרתק, אבל היא אומר לו, כאילו אברהם, אבל שרה אשתך יולדת בן, צורך לדעת, טעם אורו, אבל, כי אין לו משמעות, ונראה שנתכוון לומר אליו, אין החינמי, אם הנתינה הוא בשבילך לבד, יש לך פה לומר שאתה מסתפק מישמעאל. אבל שרה אשתך יולדת, לא, ההבטחה היא לא רק לך, אלא גם לשרה. לא, זה לא יכול להיות ישמעאל. כאן מגלים מתח השני. היה מתח בין שרה והגר, ועכשיו יש מתח פנימי בתוך אברהם. ושפתאום אלוקים מכניס, תראה מה שקורה כאן, העקרות הביא לזה שיש בן אחר, עכשיו פתאום הבן בא מהאישה, ועכשיו יש מתח בין שתי אנשים, ויש מתח פנים אברהם. וזה הולך הלאה. מה קורה כשהם גדלים? אני ממשיך. בפרק כ"א, השם פחד את שרה כאשר אמר, טוב, השם מבטיח, שמקיים, שרה יולדת. ויעש השם לשרה כאשר דיבר, ותר, ותל את שרה לאברהם בן לזקוניו, למועד אשר דיבר איתו אלוקים. ויקרא אברהם את שם בנו הנולד לו, אשר יולדה לו שרה יצחק. התורה מדגישה. ויגדל הילד ויגמל, ויעש אברהם משתה גדול ביום יגמל את יצחק. ואז בא המתח הנוסף, ותר שרה את בן המצרית, אשר יולדה לאברהם מצחק. יש פתאום מתח חדש, מתח בין ישמעאל ויצחק. שוב, שני בנים שמתחרים. ותאמר לאברהם, גורש המה הזאת את בנה, כי לא יירש בן המה הזאת עם בני עם יצחק. מאולי ייבנה ממנה, זה הופך להיות בן המה הזאת עם בני עם יצחק. וירא הדבר בעיני אברהם, על אודות בנו, ישמעאל הוא בנו. הוא לא יכול לוותר על זה. והשם אומר לו בפסוק י"ב, ויאמר אלוקים אל אברהם, אל יירא בעינך לנער ולבתך, כל אשר אומר לך שרה שמע בקולה, כי ביצחק יקרא לך זרע. כשאני אמרתי לך לזרעך, כל הזמן התכוונתי ליצחק, לא לישמעאל. וגם את בן המה לגוי אסימנה, כי זרעך הוא. תסתכל לי שחז"ל הגיבו לזה, לעניין של ישמעאל. שוב, הבאתי שלושה... מהי הבעיה בין ישמעאל ואברהם מצחק, כן? אז תראה, בשכל טוב,
אני קורא רק את השורות האחרונות, לא רוצה לקרוא את הכל. וישמעאל היה מטמיע עליו ואמר, הלא אני הוא הבחור רוב ואתו. הם עושים משתה ליצחק, וישמעאל עומד בצד ועומד רק רגע. אני הבחור. הבחור מקבל את הכל. מה זה יצחק הזה? האלשך אומר לו את מה שהוא אומר. אך הנה אברהם דת אחרת עמו, שדעתו של להיות קודם מתן תורה, ויחדל לו השם אישות זרו ממנה בנו יקרא, ואם ברית הארץ יקים עם יצחק, ירושת אביהם תהיה בין שניהם. אברהם חיפש דרך שאפשר להוריד שזה לשניהם. ישמעאל בנו שהוא למד לאהוב ויצחק שנולד, הוא רוצה להעביר את זה לשניהם. הרשב"ם אומר, יקרא לך זרע, כי ביצחק יקרא לך זרע, בריתי שהקימותי לזרעך לתת להם את הארץ כנען, כי דכתיב, כי גר יהיה בזרעך וכולי, על יצחק הבטחתיך. עוד מתח, מתח נוראי שקיים כאן. תראה מה שקרה כאן. הגורל בא לחיים של אברהם. מה הוא רצה? השם בחר בו. שיהיה לו איזה בן שימשיך את דרכו. שרה קרה. מציאות שלא תכנן. לא תחתן עם אישה, חשב שיהיה לו ילדים. לא יהיה לו ילדים. השרה עצמה מנדבת את השפחה שלה. זה יוצא מתח אדיר בין שרה לבין אברהם, בין יצחק לבין ישמעאל, בין שרה לבין הגר פנינה אברהם, אפילו שרה ואברהם, זה פיצוץ קורה כאן. ותדעו דבר אחד, אברהם, לא יכול בשום פנים ואופן להשתחרר מהקשר עם ישמעאל. יש מדרש כל כך יפה, הבאתי כאן מפרקי דרבי אליעזר. זה מדרש פשוט מרגש. סיפור שהוא מספר כאן, בשלוש. שולח ישמעאל, אברהם שולח את ישמעאל, ולקח לו אישה מערבות מואב. ואיפה שמה? בסדר. לאחר שלוש שנים, הלך אברהם לראות את ישמעאל בנו. לא מסופר בתורה, המדרש מספר. הוא לא היה מסוגל להתנתק ממנו, הוא הולך אליו. לאחר שלוש שנים הלך אברהם לראות את ישמעאל בנו, ונשבע לשרה שלא ירד מעל הגמל במקום שישמעאל שרוי שם. שרה מבינה את הקשר, והיא אומרת, תלך לבקר, אבל אתה לא יורד מהגמל. איזה סמל זה, תלך לראות אותו, אבל אתה לא יכול שוב להתקשר איתו. והגיע לשם חצי היום, ומצא שם את אשתו של ישמעאל. אמר לה, היכן הוא ישמעאל? אמרה לו, הלך הוא ואימו נביא פירות תמרים מן המדבר. אמר לה, תני לי מעט לחם, מעט מים, כי עייפה נפשי מדרך במדבר. אמרה לו, אין לחם ואין מים. אמר לה, כשיבוא ישמעאל, תגידי לו את הדברים האלה. ואמרי לו, שבא זקן אחד מארץ כנען לראותך, ואמר שסף הבית אינה טובה. וכשבא ישמעאל, הגידה לו אשתו את הדבר הזה, שלחה ושלחה אמו ולקחה לו אישה מבית אביה, ושמה פטומטומה, טובה. הוא לוקח אישה אחרת. עוד לאחר שלוש שנים, אברהם מחכה שלוש שנים, ושוב אותו דבר, הלך אברהם לראות את ישמעאל בנו, ונשבע לשרה, כבפעם ראשונה, שאם יוריד מן הגמל במקום, שלא יוריד מן הגמל במקום שישמעאל שרוי שם, והגיע לשם בחצי היום, ומצא שם אשתו של ישמעאל, אמר לה, היכן הוא ישמעאל? אמרה לו, הלך הוא ואימו לראות את הגמלים במדבר. אמר לה, תני לי מעט לחם,
ומעט מים, כי יפק ראשי מדרך המדבר, הוציאה ונתנה לו. עמד אברהם והיה מתפלל לפני הקדוש ברוך הוא על בנו, ונתמלא ביתו של ישמעאל וכל טוב ממן הברכות. וכשבא ישמעאל, הגידה לו אשתו את הדבר הזה, וידע ישמעאל שעד עכשיו רחמי אביו עליו, שאמר כרחם אב על בנים. מה אנחנו רואים? אני סוכר באברהם. הגורל הטיל על אברהם מצב נוראי, בין הקרות לבין הבחירה של הצעיר על הבחור. מתחים בין כולם. הוא חייבים לבחור, השם עשה את הבחירה, לא הייתה לו ברירה מה לעשות כאן. הוא מנסה להתמודד עם המציאות. אבל מה אברהם עושה? הוא צריך לעשות הכרעה קשה לטובת יצחק. אבל אבא לא מוותר על בנו. הוא לא מוותר. אחרי 3 שנים הוא הולך, מנסה, לא הולך, הוא מנסה בעוד שנים, 3 שנים. הקשר, האהבה, הרחמים שיש לו על הבן לא נגמר, למרות שהמצב היה קשה. עכשיו נעבור ליצחק. אצל יצחק יש 3 סיפורים. סיפור הלידה הגדולה, סיפור הלידה של יעקב עשיו, סיפור הבכורה שיעקב קונה מעשיו בעצם, וסיפור הברכה. אלו הם 3 השיאים בסיפורים של יצחק. עוד בתחילת פרשת תולדות, פרק כ"ה, זה מתחיל, אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם מוליד את יצחק, ויצחק בן אבים שלה, בקחתו את בפקד בבדואל העמי, מפדן ארם אחות לבן העמי, לא לאישה, שוב הכל מתחיל פסטורלי, מקווים להקים משפחה עם ילדים, הכל טוב, אבל מה קורה? ויתר יצחק לשם לנוכח אשתו, כי עקרה היא. שוב הקורות, והקורות מביא לידי איזו תפילה. וידעות עשו הבנים בקרבה, ותאמר אם כן, למה זה אנוכי? ותלך לדרוש את השם, ויאמר השם לה, וכאן באה הבעיה השנייה. 2 גויים בבניך, ושני לאומים מימייך יפרדו, לאום ולאום יאמץ, ורב יעבור צעיר. זהו, שוב, יותר גרוע. חבוד אצל אברהם הבחירה היה בבן אשתו על בן אמה. כאן נולד 2 מאותו אישה, תאומים. ובכל זאת, השם אומר, רב יבוא צעיר, הבחירה הוא בת צעיר. והאחים האלו מלידה הם שונים לגמרי, עם מתח ביניהם, מה יש? ויצא ראשון אדמונו כולו כדרת שיער, ויקרו שמו עשיו. ואחר כך יצא אחיו, ידו חזד בכאבי כתב. אתה מרגיש את זה, הוא תופס את מקומו. ויקרו שמו יעקב ויצחק בן 60 שנה בלדת אותם. ויגדלו הנערים ויהי עשיו, איש יודע שדה. איש יודע צייד איש שדה, ויעקב אשתם יושב אוהלים. ברור שיש מתח בין 2 הילדים כאן, והמתח יותר גדול. ויאהב יצחק את עשיו כציד בפיו, ורבקה אוהבת את יעקב. שוב, הקורות שהפעם הביא לתפילה, שנותן בחירה לצעיר, מתח שנוצר בין ההורים, בין האחים, שוב, מציאות שאין לאבא ואמא שליטה על זה. זה הגורל קבע ככה, כאן הקדוש ברוך הוא קבע שככה יהיה. נחזור לזה אחר כך. אני רוצה לבוא לבחור, לסיפור של הבחורה, פסוק כ"ט. ויזד יעקב דזיד ויבוא עשיו בן השדה והוא עייף, הסיפור מאוד מפורסם. עשיו אומר ליעקב, הליטני נא מאדום הזה כי עייף אנוכי, ירקי קרא. יעקב אומר לו בפסוק למר א', ויאמר יעקב, נחרק היום את בכורתך לי, ויאמר עשיו, הנה אנוכי הולך למות, ולמה לזי בכורה?
ויאמר יעקב, הישבה לי כיום, וישבה לו, וימכור את בכורתו ליעקב. ויעקב נתן לעשיו לחם לזרע הדשים, ויאכל ויש, ויעקב וילך, ויבז עשיו את הבכורה. יש שתי שאלות כאן, שכולם באמת לא מבינים. למה בכלל עשיו מכר את הבכורה? ולמה בשביל נזיד עדשים? זה באמת דבר מאוד מאוד מוזר. עכשיו, תחת יצחק, בוא נראה את המקור, תחת יצחק, מקור אחד. יש כאן ארבע הסברים. תקראו ככה. כשיש ארבע הסברים למשהו, זה אומר שזה קשה, אף אחד לא יודע בדיוק למה. מה קרה כאן? רש"י אומר כאן, אנחנו מכירים את זה, נכון? אמר עשיו, מה טיבה של העבודה הזו? אמר לו, יעקב אומר לו, כמה עזרות, עונשים ומיטות תלויים בו. כאותם ששנינו, אלו הן שבמיטה שטויי יין ופרועי ראש, וכולי, אמר, אני הולך למות על ידם, אם כן, מה חפץ לי בה? עשיו לא רוצה את האחריות של הבחורה. לכן הוא מוכר את זה. הרמב"ן אומר משהו אחר. הטעם שהבבורו נאות למכירה, מפני שהיה הולך למות בצודו החיות, וקרוב הוא שימות בחיי אביו, ואין בחורה שמעלה רק אחרי האב. ומה תועיל לו הבחורה? יש עבודה מסוכנת, הוא צייד, סיכוי שהוא יהרג, מה אני זו מכורה, זה אחרי מוות אבא, אני בטח יהרג לפני אבא. אבן עזרא אומר משהו שבן עזרא גדול, שכולם, הוא גורם כאן איזה דיון גדול בין המפורשים, הוא אומר ככה, ויבז עשיו את מכורה, בעבור שרה שאין לאביו עושר. למה הוא בחר את המכורה? אבא היה אני, הוא טוען, ורבים יתמהו, כי עזב השם אברהם ממון רב. אברהם היה עשיר, בצור ובקר וכל זה, מה פתאום יצחק אין לו קום? והוא אומר באופן ציני, הוא כאילו לא ראו בימיהם עשיר גדול בנעוריו, הוא בא לידי עוני בזקוניו. לא ראינו את זה בחיים, שאדם עשיר ואחר כך נהיה עני. ואז הוא מביא ראיות, והעד שהיה יצחק אביו אוהב את עשיו בעבור צורכו, ואילו היה הלחם, רב בבית, בית אביו, למה? והוא נכבד בעיניו, לא מכר בחורתו בעבור נזיד. למה הוא מכר בשביל נזיד? לא היה להם אוכל. ואם היה אביו אוכל ככל יום מטעמים, מה טעם אמר, הביא לי צייד. יש אבן עזר גדול, הוא רוצה להוכיח שיצחק היה עני, אז עשיו אומר, מה אני צריך בחורה? אין שום דבר בזה. ומדרש שכל טוב אומר משהו אחר, הוא אומר, ויאמר עשיו, הנה אנוכי הולך למות, כשראה שנפטר הצדיק, זקנו, אברהם. אז המדרש אומר שאברהם מת באותה תקופה, לכן היה נזיד עדשים, זה מה שאכלו. שאמר, באותו זקן נגע הדין, אם כן, לא מתן שכר ולא תחיית המתים, ועכשיו אני עייף וקרוב למות, אני רוצה לאכול את פילוסופיה. בעצם נותנים כאן ארבע הסברים. הראשון היה רש"י אומר, היה צדיק, הוא רצה את האחריות של הבחור. רמב"ן טוען, אין מי שירש, אני הולך למות. אבן עזרא אומר, אין מה לרשת, הוא אני. והאחרון הוא פילוסופי. כל אחד נותן משהו אחר. עכשיו, אני רוצה לעבור עכשיו לברכה. אני אחזור לכולם. ויהי פסק חבזיין, פרק חבזיין. ויהי כי זה זקן יצחק. ותכן עיניו בראות, ויקרא את עשיו בנו הגדול, ויאמר אליו בני, ויאמר אליו בני, ויאמר, הנה אנוכי הולך, הזקנתי, לא ידעתי יום מותי, ואתה שנה כהליכה ותלכה וקשתך, וצא השדה וצודה לצייד, כן, צידה לצייד, כן, צייד. ויעש לו מטעמים, כאשר היה אהב, גרפתי, והביאה לי,
ואוכלה בבור תברכני נפשי בתר הבבות. שאני רוצה לשאול אותך, יצחק באמת לא ראה מי זה עשיו. הרי יש מספיק רמזים כאן, הוא מדבר על עשיו שהצברי חזל לעשה רשע ברשעים. אבל היה אדם גס, כשיעקב יושב אוהלים, הוא הולך לציין. הביטוי של הליטני נמי אדום הזה, המילה הליטני אתה אומר על בהימות, לא אומרים את זה על אנשים. גם כתוב אחר, ויבא זה עשיו את הבחורה. והדבר הכי משמעותי, הפסוק לפני הברכה, סוף פרק כ"ו, מה כתוב שם? ויהי עשיו בן 40 שנה, ויקח אישה את יהודית בת בארי, החיתי, ואת בסמת בדלון החיתי, ותהיינה מורת רוח ליצחק ולרבקה. אז מה, אז יצחק לא רואה מי זה עשיו? מה זה הוא מתעקש לתת לו את הברכה? וגם רבקה, התנהגות של רבקה כאן. פשוט קשה להאמין, המרמה שהיא מתכננת. אני לא רוצה לעבור הכל, אבל רק אם אני הולך לפסוק י"ד, מה היא עושה? וילך ויקח ויבא לאמו. ותעש לאמו מטעמים כאשר אהב אביו. היא עושה מטעמים, מה עוד היא עושה? ותיקח לך את בגדי עשיו בנה הגדול. החמודות אשר איתה בבית, לוקחת את הבגדים ותלבש את יעקב, ואת אורות גדי עזים מלביש על צווארו. היא עושה את הכל להטות את יצחק, לרמות אותו. עד כך. ויעקב צריך לבוא למעבר, כשיצחק אומר, אתה בני, אומר, כי אני עשה בחורך, יעקב משקר. מה קורה כאן? מה קורה כאן? עכשיו, גם היא לא יכולה לדבר עם יצחק, זה מעשה מרמה. זה עד כדי כך המעשה מרמה, שהיה קשה תמיד לאנשים להקל את זה. אני רוצה להביא מקור, לא מתוך ספרי חז"ל, אלא דווקא מספרים חיצוניים, שמראה כמה זה היה קשה לאנשים להקל את המעשה של רבקה. אני מביא מספר יובלים. זה מקור שתיים ביצחק. ספר יובלים זה ספר שנכתב כנראה 100 לפני הספירה, 150 לפני הספירה, משהו כזה. ספר מאוד מאוד ישן שלא נכנס לתוך התנ"ך. זה אחד הסיפורים החיצוניים. ובשבוע השישי, בשנתו השנית, ילדה רבקה ליצחק שני בנים את יעקב ואת עשיו. יעקב אשתם וישר, ועשיו גאה. איש שדה שעיר, ויעקב יושב אוהלים. ויגדלו הנערים, וילמד יעקב ספר, ועשיו לא למד, כי איש שדה הוא צייד, וילמד קרב, וכל מעשיו גאווה. עכשיו תראה משהו מכניס, דבר שאין בסיפור התורה, אבל אני צריך משהו להסביר מה שקורה כאן. ויאהב אברהם את יעקב, יצחק אהב את עשיו. עושה איזה שינוי כאן. מכניס את אברהם אהב את יעקב. וירא אברהם את מעשה עשיו, וידע כי ביעקב יקרא לו שם וזרעו. הוא הבין שיעקב צריך להיות המשך. וזרעו יקרא לו. כן. ואני יקרא לו שם וזרעו. כן. יקרא לרבקה. ויצב על אודות יעקב, אז הוא קורא לי רבקה, והוא מצווה אותה על יעקב, כי ראה כי אהבה את יעקב מעשיו מאוד. ויאמר לה, אברהם מצווה לרבקה, ביתי, שמרי את בני את יעקב, כי הוא יהיה תחתי בארץ לברכה, בני אדם. ולכל זרע שם ולטירה וכולי, אני לא קורא את השעה. הוא מסביר את זה עד כדי כך. מי בעצם המתכנן כאן? זה אברהם שמעודד את רבקה לעשות את זה. הוא לא יכול לקבל שרבקה יעשה דבר כזה לרבקה. אבל אתה יודע מה זה מביא? לעוד מתח. לא יהיה מספיק מתחים עד עכשיו.
ומתח בין מפקע ליצחק להבנת הילדים בין יעקב ועשיו, ויסתום את עשיו את יעקב על הברכה, פסוק ממלף שם, אשר ברכו אביו, ויאמר עשיו וליבו, יגרבו ימי אבל אבי והרגו את יעקב אחי. איך מסבירים את כל זה? אני רוצה להציע הסבר אחר לגמרי לכל התהליך הזה של יצחק, כל שלושת הסיפורים. אני מתחיל בשאלה פשוט מאוד. אם חוזרים ללידה, בסדר? נפקה מקבלת את הנבואה, רב יבוא צעיר וכולי. האם יצחק ידע או לא? האם רבקה סיפרה ליצחק או לא? שמקובל במפרשים שהוא לא סיפר. אתם רואים בשלוש, אני מביא שני מפרשים. הברבנאל אומר ככה, והנה יצחק אהב את עשיו, לפי שהיה בנו בכורו, והוא לא היה יודע מה שנאמר לרבקה, ורב יבוא צעיר, ולכן חשב שעשיו יהיה יורש, כל ברכותיו ירושת הארץ. גם בכתב הקבלה, אומר אדם ומאן, הנה ידע בבירור גמור שברכתו לעשיו איננה לפי רצון השם. כאן הוא מסביר למה רבקה עשתה את זה, כמו שנאמר לה, מפי הנבואה, ורב יבוא צעיר, איך תניח את יצחק לעבור פי השם לברך את הגדול ולעשותו ראש על אחיו? וברכותו זו תהיה ברכה מוטעת לפי שלא ידע מאמר הנבואה ורב יבוא צעיר. מעניין. כל המורמם הזה שלא ידע. עכשיו אני רוצה להציע משהו מרחיק לכם. אני רוצה להציע שיצחק כן ידע. הוא ידע. רבקה קיבלה נבואה, חזרה הביתה, סיפרה לבעלה, היה לי נבואה, מה הבעיה? כמו אשת מנוח, הייתה לה נבואה, רץ למנוח, בעלה מספר לו, גם היא סיפרה. לא רק זה, באיזושהי דרך, הסוד יצא, וגם יעקב עשיו יצאו, ידעו. דהיינו, הנבואה הזאת היה ידוע לכולם. עכשיו, כתוב, ויהיו יצחק את עשיו, כי צייד בפיו. מה קרה כאן? יצחק הבין שהוא יושב כאן על חומר נפץ. חומר נפץ בין שני הבנים שלו. הקטן מקבל את הירושה, לא הגדול. מה עושה אבא? מה עושה הורה? שיש לו בן גדול, שהוא מוכשר, הוא מקבל ציונים הכי גבוהים בבית ספר, והבן השני בא, לא מוכשר, לא מצליח. מה הורה חכם עושה? הוא מגלה מה הכישלון שיש לצעיר, הוא אומר, וואו, אתה מצייר יפה, בוא נפתח את זה, וואו. הוא עושה וואו על הדבר השני. ויהב יצחק את עשיו. הוא בכוונה הראה יותר אהבה לעשיו, כדי להיות פיצוי. כי צייד בפיו, אתה יכול לצוד, זה דבר גדול. תשמע, יש לך כישרון מפותח. אני טוען שהאהבה של יצחק לעשיו היה בעצם הצגה. עכשיו, כאן קורה משהו מאוד אירוני. וחיים דברים כאלה קורים דברים. מי שצריך להאמין את זה, לא מאמין. ומי שלא צריך להאמין, מאמין. עשיו חש, זה לא אמיתי. אבל רבקה ויעקב חוששים שזה כן אמיתי. עכשיו, מה קורה כאן? בבחורה. עשיו מוכר. למה עשיו מוכר את הזה בשביל לזיר את השם? זה כלום. הוא לא מכיר כלום, הוא יודע על הנבואה, בין כך הוא לא יהיה בכור. עכשיו יעקב, למה הוא רוצה לקנות את זה? הוא יודע שיש נבואה, הוא לא בטוח, הוא רוצה לסגור את זה.
הוא רוצה לסגור את זה, הוא חושש אהבה של, של, של יצחק לעשיו זה אמיתי. ולענות לרבועה יצחק הולך ללכת נגד זה. לכן הוא רוצה לקנות את זה. וזה סיפור המחירה של הבחורה. עשיו מוכר, כשהוא מוכר כלום, בין כך זה ניתן ליעקב. יעקב שחושש אהבה שיצחק מראה לעשיו זה אמיתי, הוא רוצה לסגור את העניין סופי. וגם הברכה. רבקה רואה שיצחק אומר לעשיו, אני הולך לתת לך את הברכה. היא בטוחה, היא לא מבינה, היא אומרת, אני לא מבין את זה. איך הוא מעביר את, את הברכה הלאה לעשיו? הרי אמרתי לו את הנבואה. אני אישה, היא לא לוקחת אותי ברצינות. הוא הולך להעביר את זה לעשיו. אז מתוך נואשות לקיים את דברי אלוקים, רבקה עושה מה שהיא עושה. אבל האמת היא, יצחק בכלל לא התכוון לתת את הבחורה לעשיו. הברכה הזאת לא הייתה ברכת ההמשך. מתי יש ברכת המשך? לעשיו אומר, וייתן לך אלוקים מטל שמיים, וכל אדם הזה שיעקב, זה מה שהוא תכנן לתת לעשיו. אבל אחר כך, כשיעקב צריך לברוח ללבן, אז יצחק קורא ליעקב, אומר לו, ויקרא יצחק ליעקב, ויברך אותו, ויצווה, ויאמר לו, לא תיקח אישה מבנות כנען. הוא מבין, זה הנבחר. קום לך בדן הרב, בית הבטואל אבי אמך, וקח לך משם אישה מבנות לבן אחי אמך. וכאל שדי יברך אותך ויפרך וירבך, והיית לקהל עמים, אתם שומעים את המילים של ברכת אברהם, יפרך וירבך והיית לקהל עמים, וייתן לך את ברכת אברהם, לך לזרעך איתך, לרשתך את ארץ מגורך אשר נתן אלוקים לאברהם. כאן יש ברכת אברהם, כאן יש ברכת הארץ. וזה מה שאתם רואים במקור שלכם ביצחק, מקור ארבע. רש"י אומר במקום את ברכת אברהם, שאמר לו ועשך לגוי גדול, והתברכו בזרעך, יהיו אותן ברכות אמורות בשבילך, ממך יצא אותו הגוי ואותו הזרע המבורך. יצחק נותן את זה ליעקב. הרמב״ם אומר את זה גם כן בהלכות מלאכים. הוא אומר ככה, המילה נצטווה באברהם וזרעו בלבד. שנאמר, אתה וזרעך אחריך. יצא זרעו של ישמעאל, שנאמר, כי ביצחק יקרא לך זרע. ויצא עשיו שהרי יצחק אמר ליעקב וייתן לך את ברכת אברהם לכל זרעך מכלל שהוא לבדו זרעו של אברהם המחזיק בדתו ובדרכו הישרה והם המחויבים במילה. עכשיו אני מסכם רק מה שאמרנו על יצחק. גם ביצחק הגורל קבע עליו דברים קשים. הקרות שהביאה את רבקה לברכה, ששם היא נודעה לה בנבואה על שני הבנים, שבסוף יצא יחום הנפץ וגרם למתחם בין כולם, ויצחק האבא, הוא אהב את יעקב, אבל לא הראה אבל עשיו ניסה לאהוב, לעשות מה שניתן לעשות, לרכך את הבעיה. הוא עושה את הכל. אבל למרות שיצחק מפרצה, לומדים, אין ערבון להצלחה. הורים עומדים בפני בעיות לפעמים, עושים את הכל, אין ערבון להצלחה. אבל דבר אחד כן לומדים גם מיצחק וגם מרבקה. יצחק הראה אהבה לעשיו, אבל הוא גם אהב את יעקב. וגם רבקה, אני רוצה לראות לכם משהו נפלא. תגיע במקור שלכם, מקור חמש ביצחק, מקור האחרון.
וישלח יצחק את יעקב פדן ארם, נכון? אלבן בן בתואל ארמי, אחי רבקה, אם יעקב ועשיו. רש"י אומר משהו נדיר כאן. אם יעקב ועשיו, איני יודע מה מלמדנו. ודאי זה אם יעקב ועשיו, למה זה נאמר? פעם שמעתי שיעור מנחום לייבוביץ', שיאמר שהיא פעם לימדה את זה, ואיזה תלמידה צעירה קמה ואומר, יש לי הסבר. היא אומרת, מה הסבר? היינו חושבים, כשהיא עזרה ליעקב לגנוב את הבחורה וכל דברים האלה, את הברכה, שהיא לא אוהבת את עשיו, לא, היא הייתה אם יעקב ועשיו. היא עבד שניהם, שניהם היו הבנים שלו, אבל היא עשתה מה שהיא חייבת לעשות. וזה לומדים. צריכים לעשות הכל, מתחים בעיות, אבל אהבה צריכים תמיד, בכל מקרה, להראות לכולם. עכשיו אני רוצה לעבור ליעקב. יעקב בורח עכשיו למקום חדש, הוא בודד, בא למקום, לא מכיר אף אחד. כן, יש לו קרובים רחוקים שהוא לא ראה בחיים. ואדם בודד זקוק להתקשר למישהו, הוא מוצא איזה בחורה, צעירה, יפה, רחל, שהוא מתקשר עימה, בדודה, בדיוק מה שאבא רצה, שיתחתן עם מישהו למשפחה, ומתכננים להתחתן, אותו טוב. אבל מה כתוב? פרק כ"ט, ויהב יעקב את רחל, ויאמר אבותך שבע שנים ברחל בתך הקטנה. זמן מתקצר, אני לא יכול לקרוא את הכל, אבל אנחנו יודעים את הסיפור, מה שקורה. בפסוק ג', ויהי בערב ויקח את לאה ביתו, ויבוא אליה. אז בבוקר מגלה זה לא רחל. אז הוא בא ומתלונן, תעבוד עוד שבע ימים, תקבל גם את רחל. אז דבר ראשון קורה, הוא רוצה להתחתן עם מישהו. בגורל מביא עליו שתי נשים, שתי אחיות. יעקב לא רצה את זה, רצה להתחתן עם אחת, ולא הלך לו. וכתוב כאן, ויבוא גם עליה, ויהב גם את רחל מלאה. כאן מתחיל המתחים במשפחה שלא תכנן. מתחתן עם שתי נשים ואוהב אחד יותר מהשני. אני מובן, הוא רוצה להתחתן איתה. אבל זה מתח במשפחה. אבל הקרות נכנסת כאן גם כן, מחיר הקרה, אבל לא עולה. וירא השם כי שנואה עליה. לאה, הייתה לו תחושה של שנואה. אתם מבינים את זה? אני לא מאמין שיעקב שנא אותה, ברור שהיא הרגישה ככה. בילד השני, מה הוא כותב? כי שמע השם כי שנואה אנוכי. שמעון שמע השם כי... בשלישי, הפעם ילווה אישי אליי כי ילדתי לו שלוש בנים. לכל הפחות, יעקב ילווה אותי, היא נואשת. בפעם הרביעי אתה הודה את השם, אין לו מה לעשות. אין לו מה לעשות. היא רק יכולה להודות לשם. אבל כאן הבעיה של הקורות עכשיו עולה בחריפות אחרי שיש לרעיה כמה בנים. פרק למד. ותרא רחל כי לא ילדה ליעקב, ותקנא ברחל אחותה. קנאה זו תגובה טבעית, פתאום יש קנאה. ומתח גדול בינו לבין יעקב, ותאמר יעקב. הבא לי בנים, והנעין מת אנוכי. וייחר יעקב רחל, ויאמר, תחת עורקים אני, השם אני מנע ממך פרי בטן. המתח בין רחל ולאה עכשיו נשפך למתח בין יעקב ורחל. ושוב, אותו פתרון של שרה, היא לוקחת את השפחה, אולי ייבנה ממנה. בסדר, אז הוא נותן את בלהה. כמה? 10 דקות. הוא נתן לה את בלהה, בסדר.
ואחר כך אני רוצה להיכנס לזה גם כן זילפה, ונולד 12 שבטים. עכשיו יש תחרות אדירה בין ארבע נשים, ואל תשכח הסיפור בירך מובן מקציר חיטים, ומה קורה? הדודים עשית דודים, ומה ביטוי? רחל אומר לה, ואומר לה, ואתה אומר, הקמעת קחתך את אישי לקחת גם את דודי בני. ואתה אומר רחל, לכן ישקף ממך בלילה הזה, וקורא לו יששכר, כי יששכר שכר תיר. תראו, זה נורא המתחים שיש כאן, אבל זה מה שיש, זה מה שיש. בסוף, רחל כן יולדת, אני לא קורא את הפסוקים, היא לא יודעת יוסף, בסוף את בנימין, ואז היא נפטרה. המצב, יעקב, שבא רצה להתחתן עם אישה, בסוף התחתן עם ארבע נשים. סיפוך גדול, יש לו 12 ילד עכשיו, ארבע מכאן ושניים מכאן ושניים מכאן, ועדנו, זה, יש בנים של הגבירות, יש בנים של השפחות, כל זה מתרחש כאן, אבל יש good news אחד. Good news אחד זה יש לו 12 ילדים, וכנראה אין בחירה. היה להם מסורת שכל 12 יהיו בתוך, יהיו 12 שבטים. אם אתם רואים במקורות ביעקב, אני לא יכול לקרוא את שניהם, אני אקרוא רק אחד, אני מקצר עכשיו. ברשת רבה מלמד שחשדן אביהם ויאמר הם יעקב אביהם. כבר יוסף איננו ושמעון איננו, עלי להעמיד 12 שבטים. היה ליעקב מסורת שהוא צריך להקים 12 שבטים. אבל כאן באה שאלות המעניינות. א', מי יהיה הבחור? הראשון שנולד, או הראשון שנולד מאשתו האהובה שהוא רצה להתחתן איתה? כל השאר היו בדיעבד. מי יהיה הבחור? וזה וישב יעקב בארץ מגורי וארץ כנען, ומה כתוב כאן? כאן רואים כבר את המתח, איפה זה? אלה תולדות יעקב יוסף בן 17 שנה. זה כל התולדות שהיה לו. הוא היה רואה את אחיו בצאן, והוא נער את בני בלה בני זלפה נשי אביו, כבר יש קליקות בתוך הילדים, ויבא יוסף את דמותם על אביהם, וישראל העבודה והוא עושה לו קטונת פסים. קטונת פסים, אני לא קורא לך את המקורות, אבל זה מקור שתיים, שבעצם סימן של הבחורה, וזה עם החלומות גורם לו קנאה ושנאה, הכל יוצא מתוך זה. עכשיו, חוץ מהבעיה מי יהיה בחור, לפי חז"ל היו עוד מספר מתחים גדולים שלהם. ראשון, אני מביא במקור שלוש. בשלוש, אני מביא שלוש מקורות שאומרים אותו הדבר, שבעצם ראובן חשש שבגלל המעשה של בלה הוא בחוץ. דהיינו, יהיו 12 שבטים, אבל לא יהיו בטוחים, אם כל אחד לא יהיה בטוח, אם הוא בפנים. תראה מה שברשת רבה, אני אקרא רק אחד, אחר כך תקראו את האחרים. וישמע ראובן ויצילהו, רבנן אמרי, אמר ראובן, זה מסכים מסובך, בואו נקרא את זה, נקרא את הרמב"ן, הכי פשוט, אחרי צריך להסביר. כי אף על פי שהוא תחילת עניין, שבא למנות השבטים משנולדו כולם, רמז כי ראובן לא נדחה במשנתו. כתוב אחרי שראובן שכב מילה, ויהי ביאיר יעקב 12, וזה מונה ראובן. אז אומר שראובן נשאר. זה אומר, ובשני מקורות מראים שיעקב לא יהיה ברור, ראובן לא יהיה ברור, הוא יהיה בתוך ה-12 אחרי זה. מקור ארבע, אני מבין משהו או יותר מדהים. יוסף היה סכנה שהוא יידחה. תראה, אני רק קורא את כתבי התחלה, הגמרא בסוטה, בואו נדלג. באותה שעה, באמצע המקור הראשון שם, כשהוא עם אשת פוטיפר, באותה שעה, ראתה דיוקנו של אביו, ונראתה לו בחלון, אמר לו, יוסף,
עתיד מלכך שיכתבו על אבני אפוד ואבני, ואתה ביניהם. רצונך שימחה שמך מביניהם? גם ליוסף היה סכנה שיהיה בחוץ. אז פתאום יש מתח חדש בתוך האחים. נכון, יש 12, מי בפנים, מי בחוץ, הם לא יודעים. דבר הבא, בחמש, אני לא יכול לקרוא את כל, תקרוא את זה לבד. הגמרא והמרשה מבהיר את זה. היה מחשבה שכל שני ה-12 השבטים יצאו מיוסף. לא רק שיוסף לוקח את הבכורה, אלא שהוא לוקח את כל הקופה, כל ה-12. וכך המרשה מסביר שהיה ליוסף שני בנים, מסיבה מסוים בנימין יש לו 10 פלוס 2 זה 12, מרחל יוצא כל 12 השבטים. וזה דבר שהביא לו אותם. אז הוא נמצא באיזה מצב נוראי כאן. נוראי כאן. עכשיו שוב אותו דבר, יעקב רצה, במה הוא רצה? בא הגורל והטיל עליו כל מיני מתחים נוראיים שהוא צריך להתמודד איתם. העדפה, אפילו חז"ל ביקרו אותו על העדפה וכל הבעיות שקרה. אני אומר רק דבר אחד ואז אני אסכם בשתי מילים. יעקב אבינו, תמיד התפלאתי, איך יכול להיות אחרי כל מה שהוא עבר, שבסוף יוסף מביא אליו מנשה ואפרים, ואחרי העדפה שהוא נתן ליוסף בכל הפיצוצים, מה הוא עושה? הוא משנה, סיכל את ידיו. איך הוא עושה דבר כזה? הוא לא למד? אז תראה משהו מעניין, רק אני קורא את זה, שבע. כתוב שעכשיו, אם אתם רואים בתורה, לפני שאתם רואים את זה, בתורה מה יש? שכתוב, ויקח יוסף דשאל, הוא סיכל את ידיו. אבל מה כתוב לפני זה? בפסוק י', והנה ישראל כבדו מזוקן, לא יוכל לראות, ויגש אותם אליו, וישק להם ויחבק להם. יעקב צריך לעשות החלטה קשה, להעביר את הבחירה לאפרים. אבל הוא לא עושה את זה, פעם הוא למד, עד שהוא מחבק אותם ומנשק אותם. תראה את המקורות שהבאתי שם על זה, כל כך יפה מסבירים, איך שנפשו קשורה בנפשו, אז הוא יכול לעשות את זה. כסיכון, שיש לי שתי דקות. מה שרציתי לעשות כאן זה לומד דבר פשוט. הראיתי מהמדרש שם בעבודה זרה, שלפעמים הקדוש ברוך הוא עושה משהו שכל המרחק בהיסטוריה, ביד הוא עולה, קלח אצל דוד, קלח אצל עם ישראל בעגל, תראה גם אם החטאו אפשר לחזור. אני חושב שבסיפורי משפחות אהובות, מה שקורה הוא פשוט מאוד. הקדוש ברוך הוא רוצה לומר לכולנו שמגדלים משפחות, ויש מצבים קשים, מציאויות שאין לנו, אין לנו שליטה עליהם. חברה, חברים, כל מיני, מה שאתם תאמרו, ילד יותר מוכשר, ילד פחות מוכשר, מיליון דברים. וצריכים להתמודד עם זה, צריכים להתמודד עם זה בדרך הכי טובה. אבל תלמד מאבות, מאברהם, לא מוותרים על אף ילד, לא משנה מה. אברהם נוסע אליו ולא מצליח, הוא נוסע עוד פעם, אבל הוא בא אליו. רבקה היא אם יעקב ועשיו, למרות שצריך לעשות החלטות קשות, יש אהבה לכולם. וגם יעקב לומד את זה, עם אפרים ומנשה, הוא צריך לסכל את ידיו, אבל הוא מראה אהבה. הקדוש ברוך הוא נתן לו כנראה כלי אדיר של אהבה, דבר שאנחנו חייבים לתת לילדים בכל מצב. תודה.